עכשיו אנחנו פרשת ויהיה מים על המלך בקטע השלישי של אוי אוי מויה של ינקי בהקדם באמצע הקטע המים על המלך מדבר על השמות שנתנו הפעם יזבזי הפעם יזבלני אישי לא יצא לא אימא אוי צלוימן, שיהיה דירס השם יזבורך, עץ לצדיק, קדוש ברוך יזו שהדירס של הקדוש ברוך יהיה עץ לצדיק. מה פוש עץ לצדיק? הדרך ששומעתי מושל מוסיק מפי אדוני למראיין ורביין הרב המגיד, קירס קדוש הרבנה, שבדרך כלל יוצא רגיעת קיסלב, באזור הזה, וישעוני רואים שכעס אנחנו בגולס המה אנחנו נמצאים בגולס יש בני יהודה שזורכן לריח הקודש בקל יויסה מבימי הנביאים יש אנשים שמגיעים לריח הקודש הרבה יותר מהר מאשר לקחת בזמנים של הנביאים שאז היו צריכים השבורס לסבור את עשריו, כי ידוע, כדי שישיגו הנביא וריח הקודש. ומה זה עכשיו? כל אחד יכול לקבל? הוא אמר, מושלון נפלא מוסיק, אמר מגן מזריץ' משל. למושלון, המלך, שהוא במקום כמו ידע בבייסר, ותאי שהמלך נמצא בתוך הבית שלו, בחצר שלו, איפלטן שלו, ויבוא איזה אויב למלך, יבוא איזה ידיד של המלך, ויוצא להזמין את המלך לסעודה שלו, לבית שלו. אז בוודא ייחס עליו המלך, המלך ייכעס עליו. אין זה קומץ של המלך לוצץ מפלטן שלו, לבית של החיילים. איך חוצפה? גם, אפילו שתעשה סעודה גדוי לאדמו, תכין משהו הכי גדול שיכול להיות, בלתי אפשרי שיזמן סמלך לבייסוי עד שיוכן כל האחרונס ימד מליצם פרקליטים גדולים שאם צריכים בין המלך שיהיו מלסידוסוי צריכים סיבות על סיבות והכל אבל כשהמלך נוסע בדרך ראי שהמלך נמצא בדרך ורואה אצל נולים בדרך הוא צריך לחפש מקום לישון אז כאשר ימצא מקום נקי, באכסניה נקייה, אף עם הבית מלון הוא בכפר מאוד נידח, אם רק נקי, אז זה הבית מלון הילו לנשום. פנים של מיבן ומאלה, בזמן שבית המקדש קיים, רויס השכינס קבוידה בבית קודש הקדושים, אז אדם רצה בלי שריח הקודש הנביאס, היה צריך בשביל זה עבוד גדולה, בשביל להגיע לזה, מה שמוצאים בסמכות בישר שעיימר, ששם הישר מריח קודש, אבל אך שבגולס אמר, הגם ששכינה הקדוש גול סימוני ובנסייני הרב נהינה הבנה דורץ, שיקוסה מאויד מצוי מוקם דיר לישכם בו, במוצא, מוקם הקדוש ברוך הוא מוצא מקום נקי, מנורך נקי, בא זה אודם שרק נוקים מהווירס וחתורם, אז שום הידירוסו ודיר פיחוך מוחיים. זה הפעם יסבלי איש אלו שדיר, דהיינה בגולס המה, יהיה לו דיר לשכין, לשכין. זאת אומרת, גם עכשיו שאנחנו נצאים בחניקה, שתי תחפסילס ישמנם שהם מדליקים בהם בשבס, מדליקים בהם בחניקה. ובפרט עכשיו, שתי תחייס בחניקה, אז חניקה אפילו פסילס ישמנם שהם מדליקים בהם. וכוס ברוך יעזור, זה הרחתי נאי למשיכי. כל אחד יזכה לאור הגרוני, זאת מפרד לכם חניקה, נאליסטי גנטומת, פינאלס גיטינג לך, ומקשים מכשלים. רמני... צדיק רענני
צדיקים בשלום, הישודם נבוס בהילו, הישודם Hashem bechina v'nai velusa zameri lai v'nai velusa zameri lai sheri lai shechoda sheri v'nagayim besliyo sheri lai shechoda sheri Aite vinagayim besiyo, Aite vinagayim besiyo, Kiyosha devar Hashem, Lechol masayhe, Lechol masayhe, Bayev v'mehna v'chol masayye V'chol masayye Bayev v'mehna v'nai v'lo sazam v'loy V'nai v'lo sazam v'loy שיהיה אליי שחודש תהיה ונגן בסייד Goodbye.
lying, no time at all, God, yeah. I say, can I say, I say, can I say, I'm a bum, a bum. Shaker as is the Sheya. Every Kaila, Ila, Mala. Shaker as is the Sheya. Shaker as is the Sheya. La da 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 di ye dam, la da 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 di ye dam, I la da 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 da, I la da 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 di ye dam, la da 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 di ye dam, I la da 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 da, I la da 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 da. Hila da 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 te ye da. Hila da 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 te ye da. La da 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 te ye da. Ma ye da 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 da. Ay la da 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 te ye da. Hila da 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 te ye da. Hela da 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 te ya da ma ha ha la da da la da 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 le ha tsel me mo vas ma sham le ha tsel me mo vas na sham ay ay le ha tsel vas na sham mil khayoy sam be ha Lehatzel memovas nafsham Lehatzel memovas nafsham Ay ay lehatzel memovas nafsham El chayoy samberov avam Nafshay nechekso nashem Ezay nimonginay nehem Shine, Hexon, Hashem, Shine, Moginai, Nehe, Keva, Yes, Machim, Vane, Keva, Kasha, Lotachne, Keva, Yes, Mach, Yes, Machim, Vane, Keva, Shine, Kasha, Lotachne, Keva, Yes, Mach, Yismach li b'aynei kevashayim Katshay v'tachnei chazdechu v'ashem Ovo l'avayini kashe Yiyeh haldi l'avavavavach Shabbas ayayay Shabbas kaida Shabbas ayayay Shabbas kaida Shabbas de Shabbas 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 kaida yadidai Di-da-di-ya-di-da-di Shabbos Kodesh Shai-yai-yai Shabbos Kodesh Yad-di-dai Di-da-di-ya-di-da-di Yad-di-dai Yad-di-da-di-ya-di-da-di Shabbos Kodesh Shabbos Kodesh Shabbos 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 Kodesh Shabbos Kodesh Shabbos Shabbos, Shabbos, Shabbos.
Shabbos Kodesh. Shabbos, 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 Shabbos,